יופי, אז בוקר טוב לכולן, אנחנו בפורום מצומצם היום, אני מאמינה שיצטרפו בהמשך. אנחנו בעצם הגענו לאות ה' בסדרת ההדרכות שלנו, ועברנו על היפו בלוטת התריס והיפר בלוטת התריס, שם סיימנו בפעם הקודמת, ואנחנו מתחילות עם היפר הידרוזיס. היפר הידרוזיס בעברית זה הזעת יתר. זו תופעה שבעבר היינו נתקלות בה כנטורופתיות הרבה יותר, היום פשוט מזריקים בוטוקס לאזורים האלה כדי לשתק קצת, זו פעילות יתר של בלוטות הזיעה. נתקלים בזה בעיקר אצל בנות צעירות, הרבה יותר אצל בנות מאשר אצל בנים, למרות שכמובן ניתן לראות את זה גם אצלם. אנחנו נראה את זה יותר אצל בנות, בגלל פעילות יתר של המערכת ההורמונלית. זאת אומרת, יש קשר מאוד מאוד גדול בין המערכת ההורמונלית לתופעה מאוד מאוד לא נעימה הזו. זה בנות בעיקר באזור הידיים, הן רטובות כל הזמן, כנ"ל כפות הרגליים, הזעת יתר בבית השחי, באזור המפסעה. וכמו שאמרתי קודם, זה נובע מפעילות יתר של בלוטות הזיעה. מה מפעיל את בלוטות הזיעה או מכניס אותן לפעילות יתר? אז הגורם העיקרי, ואנחנו באמת נראה את זה אצל הבנות האלה, זה פעילות יתר של מערכת העצבים הסימפתטית. בהדרכה הנרחבת שעשיתי על מערכת העצבים, הסברתי, יש את הפעילות של מערכת העצבים הסימפתטית, שהיא מגיבה למצבי לחץ, היא אמורה להיות מופעלת דרך אגב לעתים מאוד מאוד רחוקות, אבל כתוצאה מאורך החיים המודרני והסטרס, היא מופעלת בתדירות גבוהה, וזה חלק מהגורמים לחרדה ולעצבנות יתר ולסטרס. כשהמערכת הזו נמצאת ביתר פעילות, היא יוצרת גירוי יתר של בלוטות הזיעה. יש מזונות, שוב, מזונות מעוררים כמו ניקוטין וקופאין שיכולות להחמיר את התופעה הזאת. אי סבילות לאינסולין יכולה בהחלט להיות ברקע. אנחנו נראה את זה לעתים אצל נשים בגיל המעבר, שברוב המקרים הן תזנה יותר באזור הצוואר והראש, אבל יש בהחלט נשים שאנחנו נראה את זה בכפות הידיים או הרגליים. וכמובן, זו יכולה להיות תופעה של תרופות מסוימות. מה שחשוב לי מאוד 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 לומר בהקשר של התופעה הזאת, אם ההזעה היא עם ריח לא נעים, אז אנחנו ניתן טיפול קנדידה. אם יש מעורבות של ריח, ריח לא נעים, בהזעה בבית השחי, בהזעה בידיים, בהזעה ברגליים, אז אנחנו יכולות לשער שיש קנדידה ברקע, לעשות כמובן, כמובן, כמובן תשאול מלא, ולטפל בהתאם. אם אין ריח, אנחנו הולכות לכיוון המערכת האנדוקרינית, מערכת העצבים, אנחנו נתמוך בבלוטת האדרנל עם ה-AD2000, נוריד סטרס עם ה-NT188, ומאוד מאוד חשוב להשתמש בעצות פלזמה שעובדות על כל המערכת הלימפטית. זה טיפול מאוד מאוד מוצלח, הוא מוצלח לא רק כי הוא מרגיע את ההזעת יתר, הוא מוצלח כי הוא בעצם מביא את הבחורה או את האישה הזו למצב רגשי ונפשי הרבה יותר מאוזן ממה שהגיע איתו אלינו. שאלות בהקשר הזה? אוקיי. בואו נדבר על הליקובקטור. יוצא לנו המון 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 לפגוש אותו, להתקל בו. דרך אגב, עכשיו בחילופי עונות, שימו לב, בחילופי עונות הוא מרים את הראש. בחילופי עונות מערכת החיסון שלנו נמצאת באיזשהו מצב כאוטי, היא נחלשת, והליקובקטור מרים את הראש. אתם תתקלו המון עכשיו בצרפות, בכאבים באזור הקיבה,
תחושות של סכין נעוצה באזור הקיבה, גרפסים, חילות, גזים. חשוב לי מאוד מאוד להדגיש שהליקובקטור, מעבר לזה שהוא מתבטא בעיקר באזור הקיבה, הוא יכול להתבטא בנגעים על האור, בהרבה מאוד מקרים סביב אזור העיניים, אני נתקלתי במטופלים או מטופלות עם הליקובקטור בדרכי השתן ושוב אותה צריבה שמופיעה בדרך כלל באזור הקיבה תימצא בצריבה כרונית באזור דרכי השתן וגם בכבד. שתי המערכות שהן תהיינה מאוד מאוד פעילות בשבועות הקרובים זה הכבד ששוב מאוד מאוד מושפע מחילופי העונות, והאליקובקטור והקיבה, לשים לב לזה ובהחלט, בהחלט לתת תמיכה למטופלים ולמטופלות שלכם. כשאנחנו באות לטפל בהאליקובקטור באזור הקיבה, אנחנו חייבות להשתמש בריפליט. רק בריפליט יש חיידק שפועל באזור הקיבה. ביו-אצידופילוס או המיינליקס יהיו פחות יעילים. אם יש לנו התקף מאוד מאוד קשה של הליקובקטר, אנחנו נעבוד עם שקית ריפליט שלמה. אם המצב הוא פחות חמור, אנחנו נעבוד עם חצי שקית או עם כפית. ההתאמה היא בהתאם לסבל של המטופל. זאת אומרת, אם נכנס אליי מטופל עם כאבים של שקין, וגרפסים ובחילות, והילדה הזאת לא יכולה לאכול, אני אעבוד עם שקית ריפליט ליום בכלל, בלי חשש. כמובן שאנחנו נעבוד עם הגס פלוס, אותו הרכב של צמחים מוצילגים, שמרפד ומרפא את הדלקת בריריות הקיבה. וחשוב מאוד מאוד לשקול NT188 להרגעת עצבים, אני לא צריכה לומר לכם עד כמה יש קשר גדול בין מערכת העצבים להפרשות של החומצה, של חומצת הקיבה, ולשים לב אם יש פה סטרס או עצבנות או חרדה, כחלק מהטיפול וכדי להתקדם אתם חייבות להוריד את רמות סטרס. כמובן שתזונה, אפשר לעבוד עם התזונת קנדידה שלנו, זה מאוד מתאים גם במצבים של הליקובקטור או זיהומים במערכת העיכול בכלל. שאלות? לא, יפה. הטיפול הקונבנציונלי להליקובקטר זה קוקטייל של שלושה סוגי אנטיביוטיקה וסותר חומצה. את שלושת הסוגי אנטיביוטיקה הם מקבלים לעשרה ימים, ואת הסותר חומצה לפחות לשלושה חודשים אחרי. בחלק מהמקרים זה עוזר, בחלק מהמקרים זה מציס מאוד קנדידה ויש תופעות לוואי מאוד מאוד קשות. חלק מהאנשים לא שורד את הסרט ימי הטיפול. בכל מקרה, גם אם אנשים באים אליכם אחרי שהם הפסיקו את הטיפול באמצע, אתן נכנסות עם כל הטיפול. אם מגיעים אליכם אחרי שלקחו את העשרה ימי האנטיביוטיקה, אז כבר אין צורך לעבוד עם הריפלי, אפשר לעבוד עם הביו-אצידופילוס, עם הפרצידין ועם הגס פלוס. שזה בכל מקרה ההמשך של, של הריפלי. אם משהו שאני לא אומרת, שאני אומרת לא ברור, אז תעצרו אותי בבקשה. אוקיי, אנחנו באות ה' ואנחנו ממשיכים להפרעת קשב, ריכוז,
היפראקטיביות, מה שנקרא באנגלית HDHD, ADHD. כמובן שזה נושא רחב מאוד, זה נושא להדרכה שלמה בפני עצמה, ובהדרכה השלישית לדעתי על מערכת העצבים, אני בהחלט הרחבתי בנושא הזה. אנחנו מדברים על הפרעה התפתחותית, שמאופיינת בחוסר קשב, היפראקטיביות, אימפולסיביות ולקות למידה אפשרית. הגורמים העיקריים הם נטייה גנטית, חוסר איזון ברמות הסוכר. יש עם הילדים האלה בעיית סוכר מאוד מאוד גדולה, יש להם או אי סבילות לאינסולין, או סכרת סמויה, או שהם אוכלים יותר מדי סוכר, אבל תמיד תמיד לבדוק את הנושא של הסוכר, העניין הזה, בעיית מטילציה, כדאי מאוד לשלוח לבדיקות ב-12, ב-6, אבץ, זה בדיקות שהן אפשריות. דיסביוזיס, דיסביוזיס זה חוסר איזון באוכלוסיית החיידקים במעיים. ואני מזכירה לכם שוב את ההדרכה על מערכת העצבים. רוב הנוירוטרנסמיטורים, כולל אותו נוירוטרנסמיטור שהוא המרכזי במוח, מיוצרים במערכת העיכול. אי אפשר לטפל בילדים על הרצף בלי לתקן את מערכת העיכול שלהם. זאת אומרת, אי אפשר לקחת את הילדים האלה ולהגיד בואו ניתן להם המון אומגה 3, או המון B, או המון צמח X, או פטריה Y. זה לא עובד. חייבים להתחיל עם שיקום של מערכת העיכול, שיקום של החיידקים, לראות רגישות למזון. לילדים האלה יש המון המון חוסר סבילות למזונות, בדרך כלל המזונות הקלאסיים, אבל זה יכול להיות גם מזונות אחרים. הבעיות הנוספות זה רמה נמוכה של דופמין ומטילציה, כמו שאמרתי. אני מזכירה לכם כאן לצורך העניין שיש לנו תוסף פרוביוטיקה ספציפי לרצף האוטיסטי, והוא נקרא מיינליקס. מיינליקס זה הקשר בין המוח למערכת העיכול. עם השנים שלי בנטורופתיה אני יודעת ש... קראנו לזה מוח אחד ולזה מוח שתיים, למערכת העיכול. אחר כך כבר התחלנו לקרוא למערכת העיכול מוח אחד ולזה מוח שתיים. היום כבר מדענים מגדירים את מערכת העיכול כעונה השלישית של המוח, ברמה כזו. לכן שימו לב, תתחילו תמיד עם שינוי תזונה, עם השתלה של חיידקים, המיינליקס, כמו שאמרתי, מכיל חיידקים מזן מאוד מאוד עמיד, עם שילוב של גלוטמין. הגלוטמין גם מרפד את ריריות מערכת העיכול, גם מונע חדירה של חלבונים לא מעוקלים לדם ומשם למערכת העצבים, והוא באמת הבסיס של הטיפול שלנו בכל הפרעה על הרצף. אם אנחנו מזהים... אם אנחנו מזהים מזהמים, אנחנו מוסיפים את הפרצידין. אני מאוד אוהבת להתחיל עם ההפ 194, כי בהרבה מאוד מקרים יש שם בעיה של מתכות רעילות. אז להתחיל עם ההפ 194, מיינליקס, פרצידין, לנקות את הכבד. דרך הטיפול בכבד אנחנו משפרות גם תהליכי מטילציה, להשתיל חיידקים טובים, לחטא את המעיים, ואז בשלב השני אנחנו משתמשות בנוטריאנטים שמשפרים את התפקוד של מערכת העצבים והמוח, כמובן אומגה 3, האומגה שלנו לילדים האלה נקראת אומגה קר, היא באה בנוזל, יש טעם מצוין שם של תפוזים, ריח של שמן דגים, האומגה קר נחשבת מכל מוצרי האומגה של ביוקר, טובה ביותר, היא מיוצרת בתהליכי ייצור מאוד מאוד מתקדמים להגברה של הספיגה והזמינות של האומגה
למוח. אנחנו נשלב יחד עם זה טיפות של ויטמין B, טיפות של ויטמין B6, מגנזיום, ואני מזכירה לכם כאן, מוצר חדש עם פידבקים מטורפים שלנו, שנקרא מגנזיום פוספוליפיד, זה מגנזיום שנקשר לפוספטידיל סרין, וזה מגנזיום שאיבר המטרה שלו הוא המוח ומערכת העצבים. וואו. זה מוצר הכי הכי מתקדם כמו מגנזיום. יש לנו מגנזיום מלט לנושא של האנרגיה, מגנזיום טהורת ללב וכלי דם, מגנזיום פוספוליפיד למערכת העצבים, וציטרז, שזה שילוב של מגנזיום וקלציום, לעצמות ולשרירים, ואבקת מגנזיום. זאת אומרת, יש לכם ספרייה שלמה היום של סוגי מגנזיום, שככל שתדעו לדייק, התוצאות תהיינה יותר מהירות. אני העברתי בקבוצה טבלה עם כל סוג מגנזיום למה הוא מתאים, ואני אעביר את זה שוב כשאנחנו נסיים. בעבודה נכונה, כמו שאני ציינתי כרגע, עם ילדים על הפרעות על הרצף, אתם יכולים להשיג תוצאות מדהימות. יש באמת כלי עבודה מאוד מאוד יעילים היום, והמטפלים הבכירים ביותר בארץ לטיפול בילדים על הרצף זה טליה גור ושירה, ששתיהן נחשבות לבכירות המטפלים בארץ בתחום הזה, הן עובדות עם המוצרים שלנו, עם המוצרים של הבנק. היי קרו. איתי, מה לגבי ADD? מה לגבי? ADD, בלי ההיפר. בלי ההיפר? כן. אותו דבר. Okay. בדיוק אותו דבר. טוב. Okay, I'll talk to her a bit about that. I'll talk to her a bit about it. על הנושא הזה, לפני שאני עוברת לנושא מורכב לא פחות. יפה, האות ה' היא אות בעייתית. אנחנו נדבר על הרעלת מתכות רעילות. זה נושא שלא כל כך יוצא לנו לדבר עליו, והוא יותר נפוץ ממה שאנחנו חושבות או מיישמות בפרקטיקה שלנו כנטורופתיות. החשיפה למתכות היא דרך הנשימה באוויר, מים, סירי אלומיניום, מכלי אחסון למיניהם, סתימות בשיניים, ומקומות עבודה, מקומות עבודה כמו מרפאת שיניים. רופאי שיניים סובלים מאוד מאוד ממחלות שנקשרות למתכות רעילות, נהגים, חשמלאים, רתכים, מסגרים. הטיפוסים האלו יגיעו אליכם לקליניקה עם בעיות שיחזרו על עצמם. בראש ובראשונה עייפות מאוד מאוד קשה. אובדן זיכרון וריכוז, בלבול, מין תחושה של נמנום. זאת אומרת, זה גבר בן 40, שיגיד לכם, אני מגיע הביתה, יושב על הקורסה ואני נרדם, כבדות בעיניים, כבדות באזור הראש. זה יכול להגיע לרעד בידיים וברגליים. מאוד מאוד חשוב לזכור שהמתכות האלה, כמו כספית, עופרת, קדמיום, גם אם אנחנו נחשפות אליהם בכמויות מאוד מאוד קטנות,
אם זה מתנהל לאורך זמן, הם יחדרו לכל תא ותא בגוף שלנו. בעיה נוספת שקשורה למתכות רעילות זה העובדה שהמתכות האלה תופסות מקום של מתכות חיוניות יותר, של אבץ, של קלציום, של מגנזיום, הן פשוט מתחרות על המקום במרחב והן תופסות מקום. האיבר הראשי כמובן שנפגע מהחשיפה הזו זה הכבד, לכן חלק גדול מהתופעות שאנחנו רואות באזור הראש, באמת זה התופעות שאנחנו מכירות מכבד שהוא עמוס ברעלים. שימו לב לשחור מתחת לעיניים, לטעם המר בפה, כתמים על, על האור. אנחנו כמובן מתחילות כל טיפול כזה עם הפ 194 יחד עם מצות פלזמה. זאת אומרת, קודם כל אנחנו מתחילות תהליך פינוי של רעלים מהכבד, מהלימפה, מהכליות, מהדם. הצמד הזה של ההפ 194 והצות פלזמה יחד יודע לחדור לכל המערכות האלה. במקביל אנחנו מתחילות לעבוד עם כמויות או מינונים גבוהים של ויטמין C. ויטמין C אנחנו נשתמש בצורה של מגנזיום אסקורבט. זה מגיע באבקה. אני במצבים האלה משתמשת בחמישה גרם ויטמין C. המוצר הזה מגיע באבקה, יש בו 250 גרם ויטמין C וכפית. קטנטונת, כל כפית, זה כמו כפית גלידה קטנה, כל כפית כזו מספקת גרם. ככל שאתם מחליטות להמיס 5 גרם, 10 גרם ליום, 6 גרם ליום, ממיסים את כל הכמות הזו בבקבוק מים, ושותים לאט לאט לאורך היום, לא בבת אחת, זה יהפוך להיות חומר משלשל. חומר נוסף שהייתי שמחה לשלב בתוך התהליך הזה, זה האבץ מתיונין שלנו. המתיונין היא חומצת אמינו שעושה פעולה של קיליישן. קיליישן זו אותה פעולה של קשירה של המתכות הרעילות בכלי הדם ופינוי שלהן החוצה. אז הפ 194, אצות פלזמה, מינונים גבוהים מאוד של ויטמין C לא חומצי בצורת מגנזיום אסקורבט, ביואצידופילוס כמובן, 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 ואת האבץ אפשר בשלב הזה ואפשר בשלב המאוחר יותר. מה שחשוב מאוד לזכור שבתהליך הזה יהיו ריאקציות מאוד מאוד קשות בימים הראשונים של כאבי ראש, טעמה בפה, צועה שצפה, עייפות מאוד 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 קשה, לאות מאוד מאוד קשה, צריך לקחת את זה בחשבון, כמובן שאנחנו נלווה את המטופל גם בתזונה מותאמת. אני במצבים שאני עושה ניקוי רדיקלי, אני משתמשת בתזונה שהיא טבעונית, אולי עם דגים, כדי שמערכת העיכול תהיה פנויה לחלוטין לתהליך הזה של הפינוי ולא תהיה עסוקה בעיכול. חשוב מאוד מאוד לזכור שפעולת העיכול דורשת משאבים מאוד מאוד גדולים של אנרגיה מהגוף. ואם אנחנו נכנסות לתהליכים כמו התהליך הזה לצורך העניין, אז אנחנו צריכות להוריד את כמות האוכל ולהשתמש במזון שלא דורש הרבה אנרגיה לעיכול שלו. ירקות, פירות, המון מים כמובן, כמובן, כמובן. הייתי מבטרת על קפה בתוך התהליך הזה. איתי, כמה מאבץ מתיונים? כמה מה? מאבץ, שהזכר. מאבץ מתיונים פעמיים ביום.
אתי. כן. אתמול במקרה הייתי בטיול וחברה שיתפה אותי שיש לה אלרגיה לקובלט ועוד מתכת. אוקיי. והיא, הרופאה הפנתה אותה לרפואה האלטרנטיבית של כללית, ושם טיפלו בה ובסוף היא הושפזה, כי כל הטיפול הטבעי שנתנו לה הזיק לה מאוד. אני לא יודע בדיוק מה נתנו לה, אבל זה כאילו קופת חולים כללית, וזה רופא שהוא כן, גם... אבל... אבל קרי בחשבון שהרבה פעמים הנטורופטים שיושבים בקופת חולים כללית הם די מתחילים, ויכול להיות שהמקרה הזה היה קצת גדול עליהם. אז איך אפשר לטפל בבלי... קודם כל לא חושבת שהייתה לה אלרגיה לקובלט, היה לה הפעלה של קובלט, שזה דרך אגב מתבטא באותה צורה. ואם הוא עשה איזשהו תהליך ולא הגן מאוד מאוד על הכבד ועל מערכת החיסון, כמו שאני אמרתי לכם כאן, עם כמויות של ויטמין C, הוא החליט לדלג על אחד השלבים בתהליך, אז אני לא יודעת מה הוא נתן לה, אין לי מושג. אם באמת תציגי את זה, אז אני אשמח לענות, אם תראי את המרשמים שהיא קיבלה או משהו. אוקיי, אני אדבר על זה. אבל אין ספק, זה טיפול רדיקלי. זה טיפול רדיקלי, לכן אני חוזרת ואומרת לעשות את זה בזהירות, בחוכמה ובהחלט יש ריאקציות לטיפול כזה. עכשיו יכול להיות שעברו על הריאקציות, לא הייתה הגנה על הכבד והיא נאלצה להגיע למצב של אשפוז, אבל זה לא טיפול פשוט. אז זהו, איך עושים את זה? זהיר מאוד, איך להתחיל את זה בצורה זהירה כדי שהיא לא תגיע למצב? אי אפשר בצורה זהירה, כי את נכנסת לכבד. ומאותו הרגע שנכנסתי מהפ מעל 94 לכבד, המתכות מתחילות להתפנות החוצה. אז לכן אני נותנת גם את הגיבוי של האצות פלזמה. שימו לב, זה מאוד מאוד נדיר שאני משתמשת בהפ מעל 94 ובאצות פלזמה ביחד. זאת אומרת, זה מאוד נדיר שאני לוקחת שני מוצרי ניקוי ומשלבת אותם באותו טיפול. וזו בדיוק הסיבה שאני עושה את זה עם, עם הטיפול במתכות רעילות. זאת אומרת, אני מגנה מאוד על הכליות, על הלימפה, על הדם, ועובדת על הכבד. אבל אי אפשר לעשות פה חצי טיפול. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שמטופל יגיע לכם, יגיד לי, אין לי כסף לכל הטיפולים, תחליטו לתת לו רק הפ 194 וביואצידופילוס. זה אני אוסרת עליכם לעשות, לא במצב של הרעלה של מתכות. אוקיי. בסדר? אבל יהיו ריאקציות לטיפול, ברגע שאנחנו מיידעות את המטופל שלנו על הריאקציות, אז הוא לא נבהל. יכול להיות שהיו לאותה חברה שלך פריחה על האור, או כאבי ראש קשים, שזה בסדר גמור, זה חלק מהתהליך. ואם מתוך החרדה רצה לבית חולים, את מבינה? אני באמת, אם תתני לי פרטים, אז נוכל ללמוד מזה הרבה על איך לעשות את זה נכון. אני אבדוק איתה, היא אמרה שהייתה שבוע מאושפזת. טוב, עוד פעם, אני לא מכירה את הבן אדם, אני מכירה את רמת החרדה, אני לא יודעת מה הרקע הכללי שלה, איזה תקופות היא לוקחת, הכל נכנס פה. כן, כן, אני מתארת לעצמי, אני רק הייתי עמומה מזה שטיפלו בה וחלה החרפה מאוד קשה. אוקיי, אז תתשאלי אותה לכל פרטי המקרה ו... אנחנו נרחיב על זה בפעם הבאה. אוקיי, תודה. אתי, גם אני רוצה להגיד משהו, אולי בסוף ההרצאה שלך, גם בטיפול שנתתי את האצות פלזמה, והייתה תגובה, רק האצות פלזמה, והייתה תגובה כזאת חזקה, מישהי שעברה בדיקה בביוקיור, וראו שאין טוב ניקוז לימפטי, והתחלנו עם אצות פלזמה. אישה עם גלי חום מאוד חזקים, שלוקחת גם הורמונים, וגם צמחים, וגם ויטמינים, לוקחת המון המון דברים, היא עם שיוגרן, מחלה אוטואימיונית ועם פיברומיאלגיה, מכל הכיוונים. אני לא... מה? מדברת מהר מדי. אבל בואי נשאיר את זה רגע בסוף. בסוף, בסוף, אני אשמח. אז אל תעלמי, אוקיי. אוקיי, עוד שאלות על הרעלת מתכות? לא, אז אני מתקדמת להרפס סימפלקס שלווקת חוגרת, שאתם תתקלו בזה בטונות עכשיו, המון, כי אנחנו באביב,
האביב זה עונה מאוד מאוד בעייתית מבחינה בריאותית, עוד פעם, בגלל הכאוס במזג האוויר, מערכת החיסון די מתבלבלת, או שהיא מפעילה יותר מדי נוגדנים בגלל הפריחה, וירוסים מתעוררים, חיידקים מתעוררים, הכבד מתעורר, והמטופלים שלנו מרגישים מאוד מאוד לא טוב בתקופה הזו. הרפס מאוד מאוד נקשר גם לחיסוני קורונה, אתם בהחלט בהחלט תראו הרבה יותר מטופלים ומטופלות עם הרפס, זה חד משמעית כבר. לא יודעת להסביר לכם איך או למה, גדול עליי. הרפס זה וירוס שיודע יפה מאוד להישאר בגוף. הזיהום הזה הוא חוזר ונשנה, משפיע על האור או על קרומים ריריים בכלל. הוא יוצר שלפוחיות קטנות, לא יודעת אם ראיתם הרפס אי פעם, בדרך כלל אנחנו נראה את זה באזור הזה שמתחת לאזור החזה. זה כמו חגורה שעוטפת את האזור הזה, כואב מאוד. הכאבים הם כאבים עצביים והם כאבי תופת. השלפוחיות של ההרפס מלאות בנוזל וסביב הנגע נוצרת דלקת. התפרצות של ההרפס נגרמת או כתוצאה מחילופי עונות, כתוצאה מסטרס, כתוצאה מהדבקה במגע, גיל, אנחנו נראה את זה הרבה יותר בגיל המבוגר, והיום אפשר להוסיף חיסוני קורונה. רוב האנשים שקיבלו חיסוני קורונה קיבלו גם חיסון לשלווקת מתוך ידיעה שזה עלול לגרום להתפרצות. במצב האקוטי אנחנו עובדות עם ה-IMS ברי ברמה של כפית 3 פעמים ביום. הטיפול שלי הוא די קבוע, זה ביו-אצידופילוס, אצות פלזמה ו-IMS ברי. מאוד מאוד מקל למרוח על האזור הנגוע טיפות של ויטמין E או שמן נבט חיטה. במידה ומדובר על הרפס שהוא רדום, זאת אומרת שהמטופלת מגיעה אליכם, היא לא במצב האקוטי, אבל היא בהחלט מתלוננת שכל חצי שנה או כל שנה או כל חודשיים יש לה הרפס, אז לעבוד על הכבד עם ההפניה 94, אבל לא במצב האקוטי. שאלות. הכאבים יכולים להימשך דרך אגב, גם אחרי שהנגעים חולפים, הכאבים יכולים להימשך גם חצי שנה אחרי, בדרך כלל באזור הנגוע, אבל היה לי עכשיו לא מזמן מטופל באזור גיל ה-70, שלאחר החיסון קורונה הוא באמת קיבל את ההרפס, והוא סבל מכאבי תופת באזור הקרקפת דווקא. בלי פריחה? איתי? אני לא שומעת. הכאבי ראש הוא חטף, זה היה בלי פריחה בראש? רק כאבים בקרקפת? לא, לדעתי היו שם גם נגעים. אוקיי. מיטב זיכרוני. איתי שאלה? כן. אצלי היה אחרי, עוד לפני כל החיסונים, אבל אחרי שעשיתי איזשהו תהליך ניקוי דווקא עם הומיאופתיה, וזה התפרץ, וזה לא היה כאילו בחגורה, זה היה על כתף אחד. ובאמת היו כאבי תופת
מתחת לבית השחי ועד החזה, זה היה פשוט הרגיש נורא מהיום. המטופלים מתארים כאבים מחרידים, בגלל שזה פוגע במערכת העצבים, הכאבים הם כאבים עצביים, זה כאבים הכי קשים שיש. בימים עד שכל הארסנל שלי התחיל להשפיע, ואז זה דווקא אחת. כן, זה יכול לקחת כמה חודשים טובים. תופעות, אבל זה היה תוך כדי, כאילו, תוך כדי ניקוי. כן, כי עוד פעם צריך להגן על הכבד בתוך תהליך הניקוי, זה בדיוק העניין. אוקיי, עוד שאלות לגבי הרפס? והגענו, אנחנו ממשיכים ממהות A, כמו שאמרתי, מאוד כבדה, והגענו להשמנת יתר. שוב, נושא כמובן להדרכה בפני עצמה, ואנחנו נעשה הדרכה על ניקוי ועל שמירה ובקרת משקל, אבל נעבור כרגע בקיצור. אז השמנת יתר זה, הפירוש המילוני שלה זה עודף שומן בגוף, המדד זה מדד BMI, ההשמנה עוד פעם, מעבר לבעייתיות שהיא יוצרת, זה ההשפעה שלה לטווח ארוך על הבריאות, העלאת הסיכון לסכרת סוג 2, יש סוגי סרטן שנקשרים, מחלות קרדיו-וסקולריות ומחלות כבד. הגורמים העיקריים להשמנת יתר, עוד פעם, אני יכולה פה, כמובן, יש את האלמנט של אכילה רגשית, חברת השפע שאנחנו חיים בה. אני לא יודעת מי מכם קורא עיתון הארץ, אבל ביום שישי האחרון דיבר מדען תואר של דוקטור, הוא חוקר את הנושא של המוח, ואת הנושא של אלצהיימר ודימנציה בזקנה. השם של המאמר היה האוכל הוא האויב שלנו. באמת יש מחקרים מכל העולם כבר הרבה מאוד שנים שככל שאנחנו נאכל פחות אנחנו נחיה יותר. זה כבר משהו שהוא די עובדה ידועה. השאלה לאן אנחנו לוקחים את זה, אז למה אני מציינת את זה? כי הדוקטור הזה, שהוא באזור גיל ה-50, כבר שנים שם 22 שעות ביום. הוא אוכל שעתיים ביום, הוא טבעוני, הוא כמובן נמנע מאלכוהול, ואני אומרת כאילו, אז לי זה נראה קיצוני עד כדי מופרע, אם אתם שואלות אותי, אבל תראו לאן אפשר לקחת את הנושא הזה. הוא טוען, וזה נכון, שחברת השפע שאנחנו חיים בה מעמידה בפנינו פיתויים. עכשיו תיקחו את כל תוכניות האוכל והסופרמרקטים והפרסומות והחשיפה שלנו, קשה מאוד לעמוד בפיתוי של האוכל, זה הולך ונהיה יותר ויותר קשה. יש מדע שלם שעובד על איך לפתות אותנו לאכול יותר סוכר וליצור את ההתמכרות הזאת, ומול כל תאגידי הענק האלה עומדים אנחנו, האדם הפרטי, וההתמודדות הולכת ונהיה קשה יותר ויותר. אני נגד כל מיני שיטות קיצוניות, פשוט ההתאמה חייבת להיות אישית, לכל בן אדם יש את המזונות שטובים לו, יש כאלה שטוב להם מאוד בשר, יש כאלה שטוב להם מאוד להיות טבעונים, יש כאלה שרגישים לגלוטן, אבל לא כולם רגישים לגלוטן ולא כולם טוב להם להיות טבעונים, זה ממש ממש לא נכון, וחשוב מאוד שתעשה התאמה מובנית ואישית, ולא לקפוץ מכל מיני שיטות, משיטה אחרת לשיטה שנייה, אלא פשוט אני
מאוד מאוד אוהבת את הגישה המאוזנת למזון. צריך מאוד מאוד להבין שבתוך הנושא של השמנת יתר יכולה להיות גם בעיה הורמונלית, בעיה הורמונלית שקשורה לסוכר, בעיה הורמונלית שקשורה לאדרנל ויוצרת אכילה רגשית, בעיה הורמונלית שקשורה לבלוטת התריס ומעטה תהליכים מטבוליים בגוף שלנו, וחשוב מאוד מאוד לפני שאנחנו נכנסים לתהליך של בקרת משקל, להתייחס לכל הדברים האלה ביחד. כמובן שהנושא של אי סבילות אינסולין ואיזון רמת הסוכר משחק פה תפקיד מאוד מאוד גדול. היום יודעים לומר שעודף משקל קשור גם לדלקת, ובטח ובטח לדיסביוזיס, לחוסר איזון של חיידקי המעיים. ואני הקשבתי להרצאה מאוד מאוד מעניינת בארצות הברית על מגפת ההשמנה. ומה שרואים במגפת ההשמנה בארצות הברית, שיש לה התפשטות גיאוגרפית, זאת אומרת שזה לא התחיל כאן או שם, אלא ממש רואים איך שזה מתחיל מהדרום ומתפשט צפונה. ואותו מדען שיצר את המחקר הזה טוען שההתפשטות של מגפת ההשמנה היא התפשטות דרך חיידקים מסוימים. וכשרואים ומסתכלים על המפה הגיאוגרפית, זה מדהים לראות את זה. זאת אומרת, אנחנו באמת מגדירים את זה כמגפת השמנה, והוא טוען שהמגפה הזו, כמו כל מגפה אחרת, קשורה לזיהום. והזיהום הזה קשור למחסור באוכלוסייה של חיידקים טובים במערכת העיכול. אז אם אנחנו באות לטפל בבן אדם עם עודף משקל, או אישה עם עודף משקל, אנחנו עושות תשאול לגבי המצב ההורמונלי שלה, בודקות, עם כל הבדיקות שאני דיברתי, יש הדרכה ספציפית על אי-סבילות לאינסולין, כמובן לעשות בדיקות מגיפות של בלוטת התריס, שזה אומר TSH, T3, T4, נוגדנים, בדיקות חום, לראות מה קורה עם המחזור, עם המחזור שלה. אני רואה בניסיון שלי, שאם אני מאזנת את רמות הסוכר, אני כבר מגיעה לתוצאות נהדרות, ואני עובדת המון עם הסוק קומפלקס. שימו לב לתוסף הזה שלנו, זה תוסף שמתאים גם להיפרגליקמיה וגם להיפוגליקמיה, זאת אומרת, הוא יודע לאזן את רמות הסוכר בדם, וברגע שאנחנו עושות את זה, המטופלת שלנו נכנסת לשליטה על סוכר. דרך אגב, כל הזריקות שמאוד אופייניות היום לירידה במשקל, זה זריקות שהן זריקות שהתחילו כזריקות נגד סכרת. זאת אומרת, אין ספק שהמפתח לבקרת משקל נמצא באזורים של הסוכר. התוסף לאיזון הסוכר נקרא סוק קומפלקס. מה המינון? אנחנו נותנים אותו אחד ליום. חשוב מאוד לשלב את התוסף הזה של הסוק קומפלקס עם טיפות של קואנזים Q10. העבודה על הסוכר היא במעגל קרפס, היא במעגל פירוק האנרגיה, וכדי שהתוסף הזה יעבוד שם, הוא צריך את הקואנזים Q10, תנו את זה בטיפות תת-לשוניות. זאת אומרת, מהסוק קומפלקס אנחנו ניתן אחד ליום בבוקר, יחד עם 10 טיפות קואנזים Q10, השתלטנו על רמות הסוכר. מעבר לזה, ביואצידופילוס כדי לתקן את אוכלוסיית החיידקים, זה הבסיס. על זה אפשר לנקות כבד עם ההט 194. אפשר לתת את האצות פלזמה כניקוי כללי. אפשר להוסיף את ה-AD2000, אם אנחנו מזהים אכילה רגשית. אפשר לתת זרעי סלרי
אם אנחנו רוצות לשפר את משק הנוזלים בגוף. זאת אומרת, אני לא יכולה לתת לכם איזושהי תבנית אחידה, אבל אני יכולה להגיד לכם סוג קומפלקס, טיפות Q10, AD2000 בזרעי סלרי למשל, אם הייתי צריכה לעשות ערכה, אז אין ספק שזה יכול לעבוד לכם נהדר, אלא אם כן יש בעיות עיכול, ואתם חייבות לתת את הביו-אצידופילוס. לכן צריך לעשות כמובן, כמובן תשאול, ולדייק מאוד את העבודה שלכם. פתי. כן? השמנה כתוצאה מתגובה לתרופות. תגובה לתרופות, תעבדי עם הכבד, עם ה-HEP-194, עם הביו-אצידופילוס ועם הזירי סלרי. גם לקורטיזון בתור התגובה? כי זה אני אמשלה. בסדר, את מורידה את כל הבצקתיות שנוצרת כתוצאה מהסטרואידים. ברור. אפילו זה מה שאמרת, כן? אני לא שומעת. ה-194, זירי סלרי וביו-צידופילוס, זה אלה שאמרת לתרופות, שעולים במשקל כתוצאה משימוש בתרופות. בסדר? אוקיי. עוד שאלות על הנושא הזה? יפה, יש לנו באות ה' עוד שני מצבים, ואיתם אנחנו נציין. אחד זה הנושא של התמכרות. התמכרות זה כפייתיות או צורך פסיכולוגי לחומר. שמשפיע על כל הרגלי החיים שלנו, כגון סמים, אלכוהול, סיגריות או מזון. הסימפטומים הם תשוקה בלתי נשלטת לאותו חומר, שינויים חדים במצב הרוח, דיכאון אם לא מצליחים להיחשף או לא מגיעים לחומר, וחוסרים תזונתיים. כשאתם באים לטפל במטופל מכור, שזה קשה מאוד, זה כמעט, אני לא יודעת עד כמה זה נכון לעשות את זה בתחומי הנטורופתיה, או בטח לא בתחומי הנטורופתיה בלבד, ונדרשת פה התערבות נוספת, אבל אם מגיעים אליכם אנשים עם התמכרות קלה, או בשלבים ראשונים של התמכרות, או אחרי טיפולי גמילה, כשהם רוצים את התחזוק שלנו כנטורופטים, ששם הכוח שלנו והיכולת שלנו לעזור היא הרבה יותר דרמטית. גם כאן חשוב מאוד לייצב את רמות הסוכר בדם, כי אצל המטופלים האלה נפילה ברמות הסוכר מריצה אותם לצרוך את החומר שאליו הם מכורים. כאן שוב אנחנו מדברים על הסוק קומפלקס שדיברנו עליו קודם. תתמכו בבלוטת האדרנל. אם אנחנו נתמוך בבלוטת האדרנל, ולאותם אנשים תהיה רמת אנרגיה תקינה, הם לא יהיו עייפים שוב, גם ההתמכרות לסוכר היא הרבה פעמים כי רצים לחפש אנרגיה במקורות חיצוניים, כי אין ייצור מספיק של אנרגיה או אדרנלין או קורטיזול פנימיים, אז אנחנו יכולות לתת את ה-AD2000, את הסוק קומפלקס, את האצות פלזמה שהם חומר מאוד מאזן ומאמן, ויטמין B ו-B6, ואפשר בהחלט בהחלט לסייע בייצוב של המטופל, ולא משנה אם זה סיגריות, אלכוהול, סוכר או פחמימות. ואחרון חביב באות ה' זה התקפי חרדה. גם עליהם הרחבנו בלי סוף בהדרכה על מערכת העצבים. התקפי חרדה זה מצב פתאומי ולא צפוי,
של פחד, או אקשסטי, זאת אומרת חוסר נוחות פנימית, בנווה בסימפטומים של רעידות, הזעה, קצב לב מהיר וקוצר נשימה. הגורמים העיקריים הם מצב רגשי, פעילות יתר של בלוטת האדרנל, נטייה גנטית, מתח פסיכולוגי, ושוב, מה שאנחנו רואים בצורה מאוד מאוד ברורה בהתקף חרדה, זה את המערכת הסימפתטית. זאת אומרת, אותו בן אדם בהתקף חרדה מתנהג כאילו הוא נתקל באריה שבא לתקוף אותו. עכשיו, אנחנו כבר לא נתקלים באריות, אבל הגוף שלנו יודע להגיב ככה, ולמה הוא מגיב ככה? הוא מגיב ככה בגלל סטרס מתמשך לאורך זמן, בגלל פעילות הורמונלית לא תקינה, ובגלל שאנחנו שוחקים ושוחקות את בלוטת האדרנל שלנו עד דק, וזו התוצאה של אורך החיים המודרני. ואתם יכולים לטפל מאוד יפה בחרדה עם ה-AD2000, עם ה-NT188, עם הטיפות B6 המדהימות, עם הפוספטידיל סרין או המגנזיום פוספוליפיד. את הפוספטידיל סרין אנחנו נותנים במצבים קשים, את המגנזיום פוספוליפיד במצבים קלים יותר, ואתם בהחלט בהחלט יכולים לגמול אנשים מהציפולקס וכל התרופות נוגדות חרדה למיניהם, עם תזונה, עם פעילות גופנית מבוקרת. מה שמאוד מאוד חשוב במצבים האלה זה לשמור על אורח חיים מאוד מסודר, כדי ככל שהגוף יחווה אורח חיים מסודר, שזה אומר שעות שינה קבועות, שעות אכילה קבועות, שעות פעילות ועצימות של הפעילות קבועה, אז הוא יירגע, הוא לא יחשוב כל הזמן מאיפה הולכים לתקוף אותי ומאיזו פינה יגיע האריה, והגוף פשוט ייכנס למצב של רגיעה. יש שאלות בנושא של החרדה? אז אני סוגרת את ההקלטה.